החזון שלי האישי להקים פה קודם כל פארק לרווחת הציבור, כמו הפארק של אריאל שרון שמוקם בחירייה, אך ורק תעסק עם מחזור דברים שהם ידידותיים לסביבה, דבר שכן יועיל ויביא גם משאבי עבודה לכל הקהילה מסביב, אם זה ערבים או יהודים, זה לא משנה. בשותפות שלנו הכסף הוא לא המטרה. אני מאוד מעריך את השותף שלי, עבד, שהחליט לתרום ב-180 דונם לציבור. והוא אומר, באתר הזה ששימש אותנו הרבה שנים, וקלטנו, אנחנו רוצים להחזיר לציבור ולעשות גן ציבורי, דבר שאין אותו. אנחנו נמצאים היום באתר פסולת כ"ח. בתוך מספר שנים אנחנו מסיימים את ההטמנה, ולמעשה החזון התכנוני שלנו מתייחס ליום שאחרי. ולצורך זה ניסינו ללמוד את הסביבה, למדנו מה קורה ביישובים הסובבים, דיברנו עם פעילים סביבתיים ועם אנשים, עם אנשי חינוך ואנשי מדע, וגיבשנו חזון יחד עם אנשי מקצוע מקומיים, עם סטודנטים ופעילים סביבתיים. והחזון הזה מדבר על פארק נחל, שכולל בתוכו גם מרכז לחינוך סביבתי, שהוא בהבנה שלנו נושא מאוד מאוד חשוב לחנך את הדור הבא של הילדים בסביבה לערכים סביבתיים. אנחנו בעמותת נחל אלכסנדר חולמים על שיקום הר הפסולת, על היום שאחרי השיקום הפיזי. אנחנו רוצים להפוך את האתר הזה בין טייבה, קלנסווה ולב השרון לאתר פורח. התוכנית היא להקים פה פארק ציבורי ראשון בסביבה, רחב ידיים. פארק ציבורי שיכלול אזורים שקטים של טבע ליד הנחל, מצפור וציפורים, ואזורים אחרים לספורט, לתרבות פנאי ונופש, למפגשים משפחתיים. אנחנו רוצים להקים פה מרכז סביבתי, מרכז מחקר שיגיעו אליו סטודנטים ותלמידים מכל האזור ללמוד על איכות הסביבה, לשמוע הרצאות, להסתכל על תערוכות, לבוא ולהתעניין וליהנות. שבילי אופניים, שבילים ירוקים יחברו את כל היישובים פה באזור לפארק שלנו, ואנשים יוכלו להגיע מתחנת הרכבת העתידית, מטייבה, מקלנסווה, מלב השרון, ברגל, לבוא וליהנות ולהיפגש. על גוף הפסולת יקום מרכז תעשיות מהמתקדמות בעולם. המרכז הזה יעסוק במחזור. אנחנו מדברים היום על תעשיות שהן הייטק, בטכנולוגיות הכי מתקדמות שיש. כל מי שרוצה יכול ללכת היום לראות באתר הפסולת חירייה, מתחתיו יושב פארק תעשיות מחזור, מוקמים מפעלים, מפעלי תעשייה שנמצאים במרחק של 150 מטר מבתי מגורים, בלי שום זיהום סביבתי ובלי שום תלונות של תושבים. ומפעלי המחזור האלה הם לא מפגע, הם מושכים מאות אלפי מבקרים בשנה. חירייה זה מקום שעולים עליו לרגל. זה מקום שבעצם מעיד על שינוי מעוול סביבתי וחברתי לתיקון. ואני מקווה ומאמינה שגם תיקון כזה יכול להיות במרחב קלנסווה, טייבה. השאיפה שלנו שגם האתר שלנו, אתר כ"ח, יהיה מוקד משיכה לתלמידים, לסטודנטים, לבוא וללמוד, לראות מה זה באמת שיקום סביבתי, לראות איך אפשר ללמוד על מחזור, על שמירה על הסביבה, על דו-קיום ועל שכנות טובה בפועל, פה אצלנו באתר. לצערי הרב, אין לנו לא בטייבה ולא בקלנסווה אפילו מטר אחד ציבורי ירוק. הפרויקט הזה הוא הזדמנות היחידה והאחרונה של תושבי טייבה ושל תושבי קלנסווה לקבל פארק. אנחנו נוכל לעשות שינוי סביבתי, אנחנו נוכל להכניס פה מרכיב אחר, מרכיב של איכות, מרכיב שהוא שונה מכל מה שקיים היום בסביבה. תצטרפו אלינו, תעקבו אחרינו בפייסבוק, תגיעו לסיורים שלנו, תבואו לשמוע על הפרויקט ולהשמיע את דעתכם על איך אתם רוצים שהפארק הזה ייראה.